אז מה קורה חביבים יקרים? כאן אריאל בסרטון הראשון בערוץ שלי. היום אני הולך לעשות את האתגר שאני מתחיל מנשקים פה. אם אני הורג בן אדם אני עובר לפה ולפה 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 וככה זה מתקדם. זה הסרטון הראשון שלי וזה ערוץ חדש, אז אם אתם יכולים לשים פה איזה סאב, לייק, אולי אפילו פעמון, זה מאוד יעזור לי. אז בואו נתחיל בסרטון. אוקיי, מפה אני יכול גם לקחת רק נשק אחד. אני אקח את זה, ומותר לי לעשות את זה פה מוד. תראו, זה מה שאני אוהב לשים ל-SMG הזה, אם בא לכם להעתיק. אוקיי, עכשיו אני יכול רק עם הנשק הזה. אופס. שלום לך. טוב, נעשה שאני צריך 3 קילים, זה האחד. אולי יש פה 2. אוקיי, 2. עכשיו אני צריך עוד אחד ואני עובר לנשק הבא. אוי, לא לקחתי מוביליטי, אסור לי. עכשיו אין לי איך להגיע אליו. לא, אין לי כדורים. לא. טוב, אנחנו על 2. חכו אותו. בוא נחפש פה מישהו שאנחנו יכולים לפרוץ אותו ככה. אתה? לא. די לראות בי, יואו. די, הם לא מפסיקים לרסס. אוקיי, דווקא לו סנייפ. איפה הוא? תן לברוח, תפסיק לברוח. למה כולם בורחים ממני? לא, הוא דפק לי נונסקופ. אני לא מאמין שאני עדיין בראשון, אני חייב כבר לעשות קיל. וואו, זה באמת אתגר קשה. כפי שאתם רואים, האם של... די לגנוב לי את הקילים, לא מפסיקים לגנוב לי קילים. כפי שאתם רואים, האיים שלי לא כזה טוב, אבל נצטרך להסתדר. אוקיי, קיל. אוקיי, מה אחרי ה-SMG? פיסטול. אוקיי, פיסטול. לפיסטול אני אקח את זה, אתה מתכוון? לא, זה הולך טוב. אני אקח את זה. לא, וואן! טוב, פיסטול זה יהיה קשה. הצלחתי. אוקיי, 1, צריך עוד 2. אוקיי, עוד 1. קיל 1 ואני עובר. בלה. לא, הוא היה וואן. הבחור האדום שם, הוא היה וואן. יכולתי להרוג אותו, לא נורא. עוד קיל 1. וואנה.
איפה הוא? אוקיי, זהו, סיימנו עם הפיסטול. 3 קילים. עזוב אותי, מיסטר נגרוס, אני לא רוצה אותך. זה לא אמור להיות כזה קשה. איזה אני אקח? בוא ניקח MK. אם זה ייתן לי לקחת את זה. אוקיי. MK. טוב חבר'ה, אתם יודעים, אם אתם נהנים מהסרטון אני מאוד אשמח תשימו בו איזה לייק, אולי אפילו גם סאב, זה מאוד יעזור לי, ערוץ חדש. כמו שאמרתי כבר. אוקיי, אז כמו שאמרתי, סאב, לייק, זה מאוד יעזור לי, ובואו נמשיך בסרטון. לא, הוא גנב לי את הקיל עוד פעם. לא, היה לו מיתיק. יש! אוקיי, סיימנו עם מאיר. עכשיו אני צריך לחזור. אבל אני צריך לחזור. כולם תעזבו לי את אוקיי, לא. תראו איזה קשה הולך להיות לי סנייפר, אבל עכשיו אני פה בפעם. ואני אקח את הגייט קיפר. אוקיי. שוטגן לא אמור להיות כזה קל, אבל צריך למצוא אנשים שהם קרובים אליי. כמו הבחור זה. מת. אחד. יש מישהו פה בפנים? אנשים, שלום. לא, יריתי, זה לא הרע לי. לא נורא. יאללה, קיל אחד עם השוטגן, בוא נראה אם אני אצליח לעשות את האתגר הזה. מה הבחור הזה עושה? מה אני אעשה אולי? לא, די לגנוב קילים. אוקיי, עוד אחד. עוד אחד. לא, אוקיי, הרגו את האדום הזה. יש פה מישהו מתחת לאדמה? לא, הנה הוא. אוקיי, זהו, סיימנו עם השוטגן. נשק הבא. אוקיי חבר'ה, עכשיו אני עם הסנייפר. אני חושב שאני אעשה את הסנייפר הזה 2 קילים, כי זה באמת נראה לי ממש קשה. עם סנייפר אני אהיה 2 קילים, אוקיי? איך אני הולך לעשות את זה? אני לא יודע, אני באמת לא יודע. 100? מאוד 100? אני פורץ לו. אני יודע שזה לא כזה חכם לפרוץ עם סנייפר, אבל... לא, איך אני אמור לעשות את זה עם סנייפר? אני באמת לא יודע איך אני אעשה את זה. זה ממש קשה. זה הכל על המזל, אם אני מוצא אנשים שהם... 100! לא, מישהו מכוון עליי. הנה הוא. דפקתי לו סנייפ הדשוט באוויר. אוקיי, 2. אמרנו 2, אוקיי. זהו.
סיימתי עם זה. פה כפי שאתם רואים אין שום דבר שעושה דמג', אז על זה אנחנו מדלגים. פה אני חושב שאני אקח את הכפפות. אוקיי, אחד. עוד 2, כי עכשיו זה כבר 3 קילים. זה היה 2 קילים רק לסנייפר. יואו, איזה ברחני. לא, כי יש עשית קיל. מה? דפקו לי סנייפ. מאיפה? טוב, עוד 2 קילים. בטעות. נלחוד על הבחור הזה. אוקיי, הוא מת. לא, אוקיי. אוקיי. סיימנו. טוב חבר'ה, כפי שראיתם, סיימתי את הכל. אז הצלחתי באתגר, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. אם נהניתם, אני מאוד אשמח אם תשימו פה איזה לייק, סאב, אם אתם רוצים אפילו פעמון, זה מאוד יעזור לי, ויאללה ביי!